לילה טוב לכם, אתם בסצנה, אנחנו היום במועדון גת רימון בתל אביב, ויש פה מסיבה של שנות ה-70, כמו שאתם יכולים לשמוע. אז האמת, הייתי שמחה לפנות על זה שאני אפגוש פה את ג'ון טרבולטה, אבל איכשהו נראה לי שהסיכוי הרבה יותר סביר לפגוש פה את צביקה ביק. לא נורא, שנות ה-70, פאנק, דיסקו איץ, כאילו להיטים, כל הגרובים, האבא, בוני אם, דונה סאמר. אני נותן כבוד כאילו לדיסקו ולפאנק, שזה הבייס של הערב, שזה מסיבת 70's, שאני התחלתי... מה לך ול-70's? זה זיכרונות, זה כיף, זה אווירה, זה... זה כל הזמן ביחד, וכל הזמן שמח, ו... זה עשה לי, זה צבט לי איפשהו פעם, וכאילו... אמרתי שאני צריך להביא את זה. אפרו זה לכבוד ה-70's או שזה במקרה? למען האמת, לגמרי במקרה, כאילו. לאחרונה פשוט, כאילו, בוקר אחד לא הסתרקתי, ולא היה לי כוח, אז התחלתי קצת ככה... אז גיליתי שיש לי אפרו. תראי, יש לנו את החולצות הוואי שלנו. אוקיי, נגיד. תראו, למען האמת... זה פה, כאילו. איפה? זה פה, כן, זה פה, וזה... מה זה אומר שזה פה ופה? זה אומר שכאילו אתה צריך להרגיש דיסקו. איך מרגישים דיסקו? אתה חופשי. אתה אוהב, אתה פתוח כל הזמן, לכולם, לכל הסביבה, לגשת, לגוע. מה, אתה אדם אוהב ומרגיש? מוזיקה יפה, כיף לרקוד, שמח, זהו! זה הכל? אהבה. מה אהבה? הצבעוניות, המוזיקה, השמחה. לא צריך לעשות מצוף רציני ואלים, פשוט ליהנות ולזרום. מה, זה משהו שאופייני לשנות ה-70 לדעתך? זה משהו שאופייני למוזיקה הזאת עכשיו. אפשר להפריע לך? אפשר, כן, אפשר. איך קוראים לך? שלום, שחר. אתה בא הרבה למסיבות שנות ה-70? שלישית או רביעית שלי, אני יודע. לא. ואתה אוהב את המוזיקה? כן, אחלה מוזיקה. נולדת בשנות ה-70? לא. מתי? עדיין לא. עדיין לא? עדיין לא נולדתי בשנות ה-70. אז איך אתה יודע מה לובשים? אמא אמרה לי, לא סתם. כן, יודע, יודעים. רואים את צביקה פיק, מה? אתה רואה הרבה את צביקה פיק? כן, צביקה המלך. המלך, מה? אתה אוהב את צביקה פיק? התחלתי לאהוב אותו, כן. מתי? לשמוע אותו במועדון עם רמקולים גדולים.
זה אחרת מה שאתה שומע אותו בבית ברדיו פתאום פעם בכמה זמן. אבל זה כיף, זה כיף. הם היו האוהבים הצעירים ברגעים הכי יפים של החיים. העולם שייך תמיד לאוהבים הצעירים ברגעים הכי יפים של החיים. מתחבקים ומסתכלים בחלונות הרבה ורואים מול העיניים אהבה, אהה. ואחר כך בקולנוע הצגת חצות, אי אפשר עכשיו לשמוע, הוא אומר לסוד. איך קוראים לך? איתי. למה שנות ה-70 ולא מסיבת האוס? זה לא בשבילי הדברים האלה. לא? תמיד אמרתי שאני רוצה לחיות בתקופה של אבא שלי. למה? הכל היה אחרת, הכל היה אחרת. מוזיקה זה מוזיקה ולא אלקטרוניקה. ובנות? מה זאת אומרת? לא יודעת, מה נראה לך? גם את, הבנות היו הרבה יותר טובות מהיום. אתה חושב? 100%. למה, מה הבעיה עם הבנות היום? לא יודע בדיוק איך להגיד את זה, אבל זו תקופה אחרת. הכל התקופה, כל דבר, כל דבר היום זה זול מדי. אז אהבה הייתה אהבה, אז מוזיקה הייתה מוזיקה. רגע, מה, הבנות של היום זולות? אני חושב שהן חיות, הן... הם כן, הם זולות, כן, הם זולות, כן. חוץ מזאת שמסתכלת עלינו כל הזמן, לא? היא לא, היא דווקא באה איתי, לא. בגלל זה אני אומרת, חוץ ממנה. הם היו האוהבים הצעירים. איך קוראים לה? קרן. קרן? ממתי אתם מכירים? איזה שנה, זה פעם ראשונה של היום, פשוט גררתי אותה לבוא לפה. גררת אותה? כן. אז רגע, אני צריכה לשמוע תגובה שלה. קרן, שמעתי שגררו אותך לכאן. כן. למה, לא רצית לבוא? חשבתי, לא הייתי צופה. לאן את הולכת בדרך כלל? כוכב, בשנות ה-80 יותר. ומה יש לך להגיד לאיתי עד עכשיו, זה בסדר? בסדר, אמור. תבוא איתו עוד פעם? תלכי איתו להופעה של צביקה פיק? אולי. ברגעים הכי יפים של החיים. הבחור שלך הוא רומנטי. רומנטי? כן. איך זה מתבטא? לא אצפה לכם מול המצלמה. היא מתביישת להגיד לי, תגלה לי אתה, מה אתה עושה רומנטי? מה, אני חייב לספר? כן. אחרי זה כולם ידעו אבל. נו, זה תרומה קטנה לאנושות. תראה, אני מאמין שצריך, כאילו, צריכה להיות איזה אהבה, לא סתם לבוא במועדון, להתחיל לרקוד צמוד, ואחרי זה לעזוב את המקום עם סיון או משהו כזה. ואצלי אני יודע שאני בן אדם יחסית רגיש, ואם צריך להביא פרחים אני מביא, ואם צריך לכתוב שירים אני כותב, אבל בדרך כלל לא משמיע אותם. לא? לא. למגירה? בראש, בראש. את האמת, כתבת על השיר? קרן? קרן, אנחנו סתם ידידים, אנחנו לא... אנחנו לא משהו. חבל. למה, אתה רוצה? האמת היא שלא ניסיתי. אבל למה? אני לא רוצה שאני אשמע את זה אחרי זה בטלוויזיה. אז יאללה, לך תתחיל איתה ותפסיק להיות כזה ביישן ותפסיק לכתוב שירים למגירה, אתה יודע. נזכור את זה. Yeah.
לרקוד. היה לו מדרגות. אבל אתה בין היחידים פה שיודעים איך רקדו בשנות ה-70. אני? אתה? לא יודע, פעם ראשונה שלי פה. מה, בא לך באופן טבעי? בטבעיות. איך קוראים לך? אסף. עם מי באת? מרחובות. מרחובות? ובאת עם חברים, חברות? חבר. חבר? מי? הוא ברח. מה העניינים? מצוין, תודה. הוא רוקד טוב. מצוין. הוא החומר. הוא הדבר. מה הוא? הוא הדבר. ואתה לא יודע לרקוד? לא. למה? לא יודע. אז מה אתה עושה במסיבה? נצמד לקיר? לא, אני מנסה. איך הבחורות במקום הזה? את האמת, באנו בגלל הבחורות. ההמלצה היה, תבואו לפה, אחלה מקום, 70's וכוסיות. מי אמר את זה? החבר שאמר לנו לבוא לפה. אז 70's יש וכוסיות יש? כן. לא, זה מה שהוא אמר לי, כדאי לבוא. אמר שיש בחורות ומודיקה. אני באתי. ומה מידת ההצלחה עד עכשיו? עדיין, מוזיקה טובה. בחורות מחפשים. נשארנו עם המוזיקה? לא, בחורות גם, מחפשים. איך מחפשים? לא יודע, רוקדים, מי שבא, בא. אה, אתה מחכה שיבואו אליך? לא, אם אני רואה משהו, אז אני הולך אליו. אתה גם? גם מחכה, כן. זה לא עובד ככה עם לחכות, אני חייבת לתת לך המלצה קטנה. אני יודע, אני יודע שזה לא עובד. אז מה, אז איך כן עובד? אין לי מושג. אם הייתי יודע, לא הייתי איתו. לעולם בעקבות האור השמש את יומי
קום נרדם, לא נדם, הרוח שבתחל את ראש הרם, אור קרב, אור זורם, ישר אל סף הדלת, כן, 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 כן. אני רואה שהשקעת בבגדים. ברור. מה ברור? מסיבות 70's. תקופה של רטרו, יודעת, חייבים כולם ללבוש בגדים שהיו מזמן. מאיפה הבגדים? זה קניתי, אבל לפעמים אני לובש בגדים שלבשתי, כאילו שמצאתי בארון של ההורים שלי. הם לבשו לפני 30 שנה. זה קופה. אני ביישן בעצם, זה הצעיפים האלה והבגדים, זה סתם בשביל את האווירה הטובה בשביל כולם. אבל אני בעצם אחור ביישן. באמת? באמת. ולהתחיל עם בחורות? אם יש מישהו שמוצא אתכם בעיניי, אני אגש וינסה לעשות, אבל אני לא ממש אנסה להיות רציני אם היא לא תהיה, אם היא לא תעודד אותי. את יודעת, מבטים, סימנים, דברים כאלה. אז רגע, אתה ניגש אליה בביישנות? לא, לא, אני לא ניגש אליה, אלא אם כן תשדר לי דברים חזרה. אני אנסה, את יודעת, ירקוד איתה, ישים עליה את הצעיף. אם היא תתלהב, אם היא תרקוד איתי חזרה, אם היא תשדר לי סימנים שמעוניינת, אז אני אמשיך. רחל, הוא אומר שהוא ביישן. אני לא מאמינה שזה נכון. לא נכון? לא. אז הוא לא ביישן, הוא שקרן? זה יכול להיות. כי אמרתי את זה, הוא ממש לא ביישן. נראה לי מעט שהוא הביא לפה את הנוצות, כל בחורה מנסה להתחיל את זה. מישהו שבאמת חי בשנות ה-70. היא חיה. איזה מוזיקה אתם שומעים בבית? לא, אבא. ומה דעתכם על כל הילדים האלה שנולדו בשנות ה-80 ורוקדים את שנות ה-70? יודעים מה זה טוב. כן. זה שונה מהטכנו לכל השטויות האלה. זה פעם ראשונה אנחנו באים ל-70 לריקודים פה. פעם ראשונה? אז איך הגעתם הנה? ראינו בעיתון. אה באמת? פתחתם, ראיתם הודעה בעיתון, אמרתם יאללה באים? אבל לא ידענו שזה לגילאים כאלה. ידענו שנות ה-70, באים קצת 30 פלוס. הביתה. לפני שאתם באים למסיבה כזאת, אז שני דברים. א', כדאי לחטט בארון שלי אם אולי תמצאו שם משהו, ובכלל כדאי לקחת את הסרט וידאו של גריז וללמוד כמה, איזה תנועה או שתיים. בוקר טוב.